את הנושא הבא שלנו אפשר בקלות לחבר לתאונות הדרכים, לפחות לחלק מהן. חגיגת הגת, שמעולם לא הסתיימה. החומרים הפעילים שבתוך עלי הגת נוספו לרשימת הסמים המסוכנים, אבל העלים מותרים ללעיסה. הוויכוח בין מתנגדי השימוש בעלים למחייבים מתמקד בשאלת המינון. ואת התוצאות אפשר לראות לעתים גם בכביש, כמו שראינו בשבוע שעבר. כתבתו של ברק טל. חדוות הדביל. תפוס את התנוחה. טלפון קטן, תוך שעה, שעתיים גג, והמשלוח מגיע אליך. זה בעיה, אני רק חושב על משרד הבריאות, היה לי קצר, כן. ממתינה, יש לחץ. אני קיבלו איזה אשכנזי טוב מירושלים מתערב בענייני הגת. בהתחלה הם זה, נתנו לי לאכול, בוא נגיד, את העלים האלה, שזה גם עז קשה לה לאכול. אבל בוא נגיד, אחרי כמה שנים שהם ראו שאני כותף להם את החבילות של הגת, וזה היחס שלהם אליי השתפר. כשאתה לא עז, אתה לוקח את העלה, אתה מדבר אליו, אתה נוגע בו, אתה משש אותו, ובאות הזמן אתה גם נקה אותו מהאבק, לא שוטפים גת. אתה אוהבת עדיין? מה? אתה מרגיש את זה? עולה עליו. יש בינינו שיחה מסוימת. אני הכרתי בחור שמגדל גת, בדיוק בתקופה שכתבתי את הדוקטורט. ובכיתי לו שקשה לי לשבת ולהתרכז כל הזמן על המחשב. כל פעם מצאתי דברים אחרים. איך שהייתי צריכה להתחיל לעבוד, מיד הפאנלים, הגינה, הבישולים קראו לי. והוא אמר לי, יש צמח שיכול לעזור לך. נתן לי דוגמה. ובמשך 4 חודשים לא זזתי מהמחשב. בשבילי זה צמח מרפא ממדרגה ראשונה. באביב פשוט היה לי התקפות של אסתמה, שלא הייתי יכול ללכת לישון. ומאז שהתחלתי בעצם ללעוס, שמתי לב שהתופעות האלה פשוט נעלמו. אנחנו הצעירים חזרנו לשורשים, ואז המבוגרים הצטרפו אלינו. ואז גם הצטרף אלינו הרב שלנו, שהוא... אנחנו מקפידים גם למלות את כל השיעור הזה בתוכן הזה של המסורת יהדות תימן, שזה הקריאה, שזה התרגום של המסורת תימן, גם אם זה השיעור עצמו, התכנים של השיעור, הכל במסורת שלנו. החזרה למקורות, חזרה למסורת תימן, שזה הגת, הוא בתוך זה, הוא לא העיקר הגת, כמובן. ששאלו אם אפשר ללעוס גת בשיעור, אם זה מקרב את הצעירים, להחזיר אותם למקורות, לילה ולילה. אני מאוד גאה במורשת שלי, אבל המורשת שלי זה לא גת. המורשת שלי זה לא ג'חנון. המורשת שלי זה מורשת של אלפי שנים. של שירה ושל תרבות ושל שירת שלום שבזי, בזה אני מתפאר. ואתה לא יקרת? לא בלעיסת גת. שלום. היי, מחול. רוצה לצאת במחול, ימין ושמאל, מחול וסול, מה שלומך? בסדר, סולי, מה שלומך? בסדר, מוטי. אני רוצה חבילה גת, בבקשה. גת? לא מספר. אוקיי, עוד שנייה. כבר ארשום אותך, כמה חבילות אתה רוצה? לדעתי, ענף כזה או שני ענפים כאלה, מדובר על בום של אדרנלין מבהיל. בעלי הגת בעיניי יש יותר מסחרה מאשר אמת. אני חושב שתחושת האופוריה שטוען אותו מנדאו שלועס את הגת, ואני אומר את זה מניסיון, כי למדתי את הנושא הזה היטב, היא יותר מתחושה מאשר אמת. או, השתבח שמו. בן אדם צורך בדרך כלל חבילה כזאת. זה עולה 50. דרך הזמנות של סוחרים, זה יותר... הם יותר לחוצים לקבל את זה מוקדם, יותר בזמן. זה מתחילת השבוע, הם מתחילים להזמין ליום חמישי, אז מרגישים כבר שהולך להיות יותר ביקוש. אם הייתי צריך
בתור קפיטן להיות על אי בודד, אז מה שהייתי רוצה, אז הייתי רוצה שיהיה לי ארסל, פעמון רוח ועציץ. אם אפשר היה לגדל עציץ של גת, אז זה בכלל היה נפלא. הכדור הזה, שנראה כמו קפסולה של אנטיביוטיקה, היה חגיגת הקיץ של הצעירים. ב-40 שקלים אפשר לקנות לפי מה שכתוב על האריזה. להגברת החשק המיני, לנשים ולגברים, מעורר טבעי, חרמנות... אבל על האריזה לא כתוב מה מכיל הכדור, מי היצרן ואם יש תופעות לוואי. במעבדות בלתי חוקיות מפיקים בצורה כימית את החומר שנקרא קטינון מצמח הגת, ובעזרת תרכובות כימיות נוספות הופכות אותו לחומר דמוי קוקאין בתוך אמפולות. החומר הזה מסוכן בכך שהוא ממריץ את כל פעילות מערכת העצבים, ממריץ את לחץ הדם, יכול לגרום בקלות לשבץ מוחי, יכול לגרום בקלות לקשיי נשימה, וזה קורה, ובמקרים מסוימים יכול גם לגרום למוות. הקפסולות האלה שמכרו, כל קפסולה כזאת זה כמו לשבת וללעוס 8 שעות, כאילו. ובדברים האלה, זה, הכל זה, זה עניין של מינון. כי ההבדל בין, בין תרופה לסם ורעל, זה בעצם המינון. אין לזה קשר בכלל לגת. הם פשוט השאילו את ה... שאלו את השם גת לצורך קידום המחירות שלהם. אבל אני לא חושב שזה דבר מאוד מאוד בריא ולא כדאי. אתה לא תנסה. אני לא ניסיתי ולא אנסה. למה לעזוב דבר טוב שיש לי ביד? בתקופה שהיה חגיגת, זה פחות או יותר חיסל את עסקי הגת. בוא נגיד, אני שמתי לב, הייתה... בהתחלה לא הבנתי למה... נעלמו חצי מהלקוחות. רק אחרי שפתאום התחלתי לשמוע מכל הכיוונים, חגיגת וזה, התחלתי להבין מה קורה פה. הגת, כל עוד הוא לא מוגבל לשימוש פרטי, אלא יכול להפוך להיות בשימוש ציבורי, שימוש מסחרי, סליחה, יש בו סכנה להפך להיות סם לכל דבר ועניין, ואין סם קל וסם כבד, יש סם, וסם זה דבר לא טוב. אתה לא חושב שאולי הצעירים מגיעים הנה בשביל הגת יותר מאשר בשביל התורה? לא. חלק תראה אותם לא עושים, חלק לא עושים. אולי אלוהינו מלך העולם, בורא פרי העץ. שהכל. שהכל נהיה, ברוך אתה אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה עבד עולם. אמן. כי רובי הוא עם מי עזובוני. צביקה, הולכים לישון? איך אפשר לישון? הרי הגעת אפשר לישון? שרון וקסלר, הקומד...